זהו, אנחנו נמצאים פה בפי הזה. זהו הכביש עליו נסענו מברשה, שבאנו עליו. עברה כאן מסילת רכבת, אמרתי לכם שפרקו אותה. פה אנחנו נכנסנו, חצינו, אולי יש פה 5 מטר למסילה שהשאירו, אבל לא יכולתי לראות זה מכוסה בשלג, נכנסנו לגרש חנייה. אתר הסיור שלנו זה אתר האפור הזה. עכשיו, יש פה טרבלינקה אחד, אתם רואים? מה זה טרבלינקה אחד? זה מחנה שקדם לטרבלינקה. היו בו יהודים ופולנים שבנו את טרבלינקה, את מחנה ההשמדה. ואחרי שגמרו לבנות, הם פשוט הועברו לטרבלינקה והיו צוות ההחזקה של טרבלינקה. אבל המקום הזה נשאר כאתר רצח לפולנים, אנשי מחתרת בעיקר, בני משפחותיהם, או שהם עשו פעולות עונשין נגד האזרחים הפולנים והיו רוצחים אותם ביער. וכאן במקום הזה יש צלב כאנדרטה, וקבורים פה, יש פה קבר אחים, יש פה קברי אחים מ10,000 פולנים שנרצחו במקום הזה. אנחנו לא נגיע לשם כי זה עוד בערך 2 קילומטר. הפולנים קוראים לזה, כמו שאתם רואים, הדרך השחורה. אנחנו, המקום שלנו זה מחנה השמדה טרבלינקה. תראו, מחנה קטן היה 600 מטר על 400. כל יום נכנסת רכבת עמוסת אנשים, יוצאת ריקה, והמקום איננו מתמלא. מצד שני, הרבה ריח של מוות. העיקרים, הפולנים שגורשו מהכפרים מסביב, יכלו להתקרב עד לגדר שהם ראו פרות. אבל הגדר הייתה מוסתרת על ידי גדר חי, לא ראו מה קורה בפנים, אבל הם ראו איך רכבות נכנסות, יוצאות ריקות, והמקום לא מתמלא, ואת הריח הם יכלו להריח. אנחנו נלך על השביל הזה, ונגיע, עכשיו, אין פה את המחנה, המחנה פורק, יש דברים סמליים, מין אנדרטה סביבתית. נראה אדני בטון שמסמלים את התוואי שבו עברה מסילת הברזל לתוך המחנה. הגרמנים עשו שלוחה מכאן, הייתה מסילת ברזל שנכנסה לתוך המחנה. היא בעצם המשיכה הלאה, כאילו יש לזה המשך לצורך שהיה, אבל אז היא, אבל חלק מהן הפנה בעיכול לתוך שער והגיע לרציף המחנה. כאן היה הרציף, במקומו יש רציף סמלי. אנחנו נתמקם על הרציף הסמלי. אתם תראו שורה של סלעים, זאת הייתה גדר המחנה. היום מסמלת את גדר המחנה שורה של סלעים. והאנדרטה המרכזית, הכתמים הלבנים האלה, יש בהם היום ים של סלעי בזלת, 17,000 סלעי בזלת. והאנדרטה המרכזית, שאנחנו נדבר עליה כשניכנס לשם. זהו, אנחנו מפה, אנחנו מתחילים במקום שכתובה גם ב6 שפות, עברית איננה כלולה ביניהם, אלא יידיש. אני כבר דיברתי על זה שהשלטון הקומוניסטי לא הכיר בעברית כשפה של העם היהודי. וכאן כתוב על מחנה שבו נרצחו 800, ליתר דיוק 870,000 יהודים, 2,000 צוענים ו10,000 פולנים. הכתמים שאתם רואים לצערי זה לא רק כתמים של עובש, זה גם לפעמים באים פה ומתנכלים ושופכים צבע או קפה, אבל זה לעיתים מאוד נדירות. ראיתי את זה גם בקלונו, את האנדרטה הזאת, אבל זה באמת נדיר. אפשר להגיד שבאופן כללי המקום נשמע ומתוחזק בצורה מאוד מכובדת. בואו נתנהל.